כל מה שנתוסף בעולם יישוב, נתוסף בשכל חורבן. כמה שהעולם מתיישב יותר, אדם עסוק יותר ביישוב העולם, פעם היו ישנים וגרים באוהלים, אז כמה היה צריך להשקיע בדירה? כלום. יש לך זה, שם איזה מזרון, וזהו. לא, יש בחוץ פרה, יש חלב, יש עזים, יש בשר, יש לך קצת ירקות לידך, אילנות, קצת פירות, זהו. אז אתה פנוי כל הזמן לעבוד את השם. אבל היום זה התקלקל, זה נתקע, זה לא זז, אתם רואים, הוא רק רוצה להתחיל, כבר נתקע המחשב. רוצים ככה, כל הזמן תקיעות. ואז השכל של הבן אדם חרב, חרב, לא מתפתח. למה היום אתה לא צריך כלום? היום אתה לוחץ, הנה, מחר יסגרו לכם את הפלאפון, אין לכם עם מי לדבר, אין לכם קשר עם אף אחד, אין כלום. הנה, סייבר נכנס לבית חולים, הלל יפה, צריכים לחזור לפתקאות של פעם, להתחיל לרשום נתונים ביד, ואיבדו את כל החומר שהיה, וככה זה, ובשנייה אחת אין לך כלום. מחר יעשו סייבר על הבנקים, יעלימו לך את החשבונות, כל מה שחסכת, לא נשאר כלום. מצטערים, אפילו שיש גיבוי, אפילו שיש גיבוי, גם את הגיבוי הם יכולים לקחת לך. מה? בקיצור, העולם, ככל שהוא מתפתח ומתיישב, השכל של בני האדם מתגמד. כי הכל אתה נעזר עם מכשירים. פעם אתם זוכרים, היית נכנס למכולת, איך החן בניה עושה חשבון, טור שלם. מה לקחת? זה וזה. מה זה? זה וזה. כותב לך ישר, ועושה... הופ, הופ, הופ. אתה צריך שלם ככה. היום אני לא יודע אם הוא יודע לכתוב כבר. בזמננו, שהיישוב של העולם התקדם מאוד והשתכלל כל כך, וכל הטכנולוגיה וחידושי המדע התרוקן בחרב השכל. משתמשים בו רק לפיתוח של כל מיני גאדג'טים וכל מיני דברים כאלה, אבל אנושיות רחוק, חברה רחוק, ועכשיו עושים הפרד ומשול, בידודים, להרחיק משפחה, זקנים מצעירים, כל מיני קשקושים, להחריב את העולם ממש, ממש.